נאשם בפלילים לא יכול להרכיב ממשלה במדינה הזאת. נקודה. בן אדם משתגע. לא יכול להרכיב ממשלה במדינה הזאת. לא יכול להרכיב ממשלה. זוהי המהות של הדמוקרטיה. אני מבקש מהפתח שלו כאן מאחוריי, וכל דבר אחר שהוא תכף הולך לתת כאן מכות. בדמוקרטיה. כן, מי שדבר על דמוקרטיה. הרסתם את הדמוקרטיה. צריך להביא את זה במהר. שאני אהיה בכנסת הבאה, ואתה תהיה בפחד. צריך להביא את זה. לא, לא, לא. חבר הכנסת קרעי יושב כאן לשונה, שר בלי תיק, חבר כנסת בטלן, צריך להביא את זה, חבר הכנסת קרעי, ושהוא יהיה כאן בהנהגה. זה הבריונות, אלה הבריונים שתהיה להם אפשרות לנצח בפעם הבאה. אתה בריון שרוצה לנהוג בדיניין חתיכת חוצפן, ככה תיראה מדינת ישראל.